תוכל להציג את עצמך בבקשה? כן, אני בוריס המרשלג. כן, בוא ספר מה קורה כאן בכלל. אני חבר ארגון מרקסיסטי קטן אבל גדל שנקרא הליגה הסוציאליסטית. ההפגנה כאן נערכת נגד המדיניות של הממשלה שמתעללת באזרחים, הפכה את החיים במדינה הזאת לבלתי נסבלים, אפילו עבור ישראלים יהודים שאמורים להיות כאן איזשהו מעמד נפרד ועליון על פני שאר העמים שהם לא יהודים כאן. והמצב הוא כזה שאנשים כבר מרגישים שהם לא יכולים להמשיך יותר, שהדור אחרי דור מתקשים לממן את הדברים הבסיסיים ביותר, אם זה אפילו אוכל, חינוך, בריאות, אנשים קשישים, סבא שלי, סבתא שלי צריכים לבחור בין תרופות לבין אוכל. המצב הוא פשוט בלתי נסבל, וזו הסיבה שאנשים נמצאים כאן. תגיד לי, שאלה קצת קשה, אבל מעט מאוד אנשים, מה קורה? למה אתה חושב שמעט אנשים הגיעו? הסיבה שמעט אנשים הגיעו זה כי אנשים ממש מיואשים. ב-2011 הייתה מחאה גדולה שהוציאה 400 אלף איש לרחוב בגלל השגיאות ובגלל ההנהגה הלא ראויה שהייתה היו להפגנות האלה. בסופו של דבר לא הושג שום דבר משמעותי עבור המוני אנשים, ולכן הרבה אנשים פשוט מיואשים, מעדיפים להישאר בבית, מעדיפים לשרוד עוד יום, וחיים בשביל לעבוד במקום לעבוד בשביל לחיות. זה המצב. תגיד משפט אחד, כמה משפטים, על מה אתה חושב מצב של עולים חדשים יוצאי ברית המועצות לשעבר בישראל מבחינת מעמד הפועלים? מבחינת מעמד הפועלים הפערים, צריך להגיד את האמת, כן, ההורים שהגיעו מברית המועצות הם בצבע הנכון. אני יודע, אני אחד מהם, ההורים שלי הגיעו מברית המועצות. אנחנו בצבע הנכון, השתלבנו בחברה הישראלית פחות או יותר, אבל יש פערים עצומים כמו שיש בכל החברה הישראלית בין עשירים לעניים. אז כמובן שגם בקרב אנשים שהגיעו מחבר המדינות, מהמדינות כאילו קומוניסטיות לשעבר שהתפרקו, חלקם במצב קשה מאוד, חלקם רעבים ללחם, וכמובן שיש גם אנשים שהם מאוד עשירים שהשתלבו בהייטק, בעסקים, אוליגרכים למיניהם שהם חברים של השלטון. אז המצב של העולים מברית המועצות והמדינות האחרות בסגנון הזה הוא מצב של פערים מאוד מאוד גדולים שכמעט ואין אמצע. שאלה אחרונה, מבחינת אידיאל שלך, איך היית רוצה לראות את המדינה הזאת? אני הייתי רוצה לראות מדינת פועלים שבה כל היצור, המפעלים, השכונות, הכל נשלט דמוקרטית על ידי הפועלים, והיא מדינה שחייבת להיות רב-לאומית, חייבת לאפשר לפליטים הפלסטינים לחזור למולדת שלהם, חייבת לאפשר לכל בן אדם שנבחר על ידי הציבור למלא איזושהי משימה ציבורית, להיות פועל. פועל הכוונה שאפשר לפטר אותו ברגע שהוא לא מבצע את העבודה שלו כמו שצריך. תודה רבה. תודה רבה לך.